שלום לכם וערב טוב, איזה מזג אוויר נפלא, זה היה נהדר אם לא היינו בדצמבר, היינו מצפים שיהיה לנו קצת יותר חורף, אז הוא הגיע אבל ממש בקטנה ביום ראשון וגם לא לכל האזורים, נכון למחר. עלייה נוספת בטמפרטורות, אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. גם הלילה, גם מחר, עדיין הרבה מאוד עננים גבוהים בשמיים. זה אומר שהזריחה מחר תהיה מאוד מאוד יפה. הנה מה שצפוי לנו הלילה, כבר קר בלילות, למרות שאנחנו לא לגמרי מרגישים את החורף. 10-9 מעלות בלבד בערים, לאורך מישור חוף 13-14 מעלות, בצפון הנגב 9, אילת 14 מעלות. מחר כאמור עוד עלייה בטמפרטורות, חם יותר ממה שהיה לנו היום, בערים 15-19 מעלות, לאורך מישור חוף 20-22, בצפון הנגב 24, אילת 26 מעלות. והנה התשקיף שלנו, והוא קצת קצת הפכפך. אז מחר אמרנו עוד עלייה בטמפרטורות, יום ראשון ירידה בטמפרטורות, הרוחות התחזקו, דרך אגב מחר רוחות מזרחיות ערות, בערי הצפון בשעות הבוקר בלבד. ראשון כבר שינוי ככה שיורגש מאוד טוב, הרבה יותר עננים בשמיים, הרוחות המערביות יתחזקו, דרומיות מערביות, גשם ירד גם בצפון, גם לאורך מישור חוף, זה יהיה משעות הצהריים, זה מערכת קצרה, אינטנסיבית, שכבר תסתיים ביום שני בבוקר, אז עוד ירידה קלה בטמפרטורות, ושוב יש סיכויים לגשם ביום רביעי, אז מרגישים את החורף, אבל בקטנה. עד כאן, וערב טוב.